אז הגיע הזמן, אוקיי, מפתחות, וההפתעה הראשונה מכוונת לאחת השופטות שלנו, הכל הוכן בסוד גמור, אנחנו הולכים לראות את זה בפעם הראשונה, ולא רק אתם, אלא גם השופטת שלנו, רוזנה אודיקאטזה, שלום רוזנה, מה העניינים? בקיצור, בואו נקבל הרחבה את הבנות שלך, רוזנה ליקה ומריקה אודיקאטזה, ואת בני זוגן ארטיום לייסקובסקי ומיכאל ארנט, בבקשה. תודה רבה לכם, אתם מדהימים, תודה רבה. וואו, נו,